אני לא ממליץ לך להפיץ כסף משתי סיבות. סיבה ראשונה, אף אחד לא ירצה את הכסף הזה, אף אחד לא ייקח אותו, כי זה יהיה כסף מאוד מסריח. אף אחד לא ירצה להגיע בכסף שיצא משם. זה דבר ראשון. דבר שני, כן, אני חשבתי בעומק על הפרויקט הזה של להפליץ כסף. מעניין, מעניין מאוד. אבל אם את רוצה להפליץ כסף, זה אומר קודם כל שאת צריכה לאכול את הכסף הזה. כי כדי להפליץ כסף את צריכה שהוא יהיה בבטן, ואם רוצים שהוא יהיה בבטן, את צריכה לאכול אותו. לצערי, אני לא ממליץ לך, כי זה אומר שאת צריכה לאכול מטבעות ממתכת, שטרות מנייר, את יכולה למות מזה. זה מאוד מסוכן. זה מאוד מסוכן ואני פשוט לא ממליץ. אז אני מעריך את החשיבה. אני מאוד מעריך את הרעיון, את הקונספט. יש יצירתיות, יש פוטנציאל, אבל לפני להוציא רעיונות כאלה,